טוב, אנשים אהובים. לפני 75 שנה, כמה רחובות מכאן, עמד דוד בן גוריון והכריז על הקמת מדינת ישראל. אוסף של ניצולי פוגרום ופרהוד, פליטים שברחו מדיקטטורה, מגזענות וממלחמה, הכריזו שהם יקימו דמוקרטיה רודפת שלום, שתבטיח חופש ושוויון לכולם, ללא הבדל דת, גזע ומין. כולנו יודעים שההבטחה הזו לא קוימה במלואה. החלום הישראלי, כדרכם של חלומות גדולים, הוא לא מציאות אלא יעד. במשך עשורים ניסינו להתקרב צעד אחר צעד אל היעד הזה, והמשכנו לחלום שיום אחד נגיע אליו. אבל בחודשים האחרונים ממשלת נתניהו מבצעת סיכול ממוקד בחלום הישראלי. נתניהו, בן גביר, פינדרוס, אתם לוקחים את הערכים שעליהם קמה מדינת ישראל, את הערכים שהעם היהודי טיפח במשך דורות על גבי דורות, ומרסקים אותם עם D9. אתם מבטיחים לנו שישראל תהיה לנצח מדינה גזענית, אלימה וכובשת. אתם מבטיחים לנו שישראל תהיה לנצח מדינה שונאת נשים ולהט"בים. אתם מבטיחים לנו שישראל תהיה לנצח מדינה חשוכה ונכשלת. אתם מבטיחים לנו את הסיוט הישראלי. אתם קוראים לגזרים לא רק את מדינת ישראל, אלא את העם היהודי כולו. אם תקימו פה דיקטטורה גזענית ואלימה, כל קהילה יהודית מניו יורק ועד סידני תצטרך להחליט האם היא נשארת נאמנה לערכים של ואהבת לרעך כמוך, או שהיא מיישרת קו עם היהדות החדשה והחשוכה שאתם ממציאים, יהדות חווארה. כל קהילה יהודית מניו יורק ועד סידני תיקרא לשניים, והמיודף האישי שלכם אחרי כסף, כוח וכבוד יגרום קרע היסטורי לדורות. כשבמאה השביעית הקימו הערבים את המדינה המוסלמית, פרץ שם משבר פוליטי, זמן קצר אחרי מות הנביא מוחמד. זה התחיל כסכסוך בין שתי סיעות על חלוקת תפקידים, אבל הפך במהירות לפילוג דתי, ולמרות שעברו יותר מ1000 שנים מאז, שיעים וסונים עדיין עוינים זה לזה, והפצע מעולם לא הגליד. דבר דומה עשוי לקרות עכשיו לנו. אסונות היסטוריים גדולים קורים לפעמים בגלל שאיפות אישיות קטנות. נתניהו, דרעי, אמסלם, אתם כל כך עסוקים בחלוקת ג'ובים,
אתם כל כך עסוקים בחלוקת ג'ובים שאתם לא שמים לב, אבל העיניים של ההיסטוריה רואות אתכם. מטורפים, רדו מהגג, ייצרו לפני שיהיה מאוחר מדי. ואם אתם לא תעצרו, אז אנחנו נעצור את חזון הבלהות שלכם. לפני שבוע הייתי בהפגנה בבית שמש, וראיתי שם עומדים יחד מאות אנשים, דתיים וחילונים, נשים וגברים, סטרייטים ולהט"בים, אשכנזים ומזרחים וכל מי שבאמצע. ראיתי שם אפילו שלט מחאה ביידיש, אונזר שטטל ברנט, עיירתנו בוערה כולה. בכוחות משותפים הצלחנו עד כה להאט את מסע התבערה של הממשלה ולהשהות את חוקי ההפיכה המשטרית. לרגע היה נדמה שהממשלה התעשתה וחזרה בה מניסיונה להעלות באש את החלום הישראלי. אבל אירועי הימים האחרונים מוכיחים שהממשלה הזאת החליפה רק את הטקטיקה שלה, לא את המטרה שלה. נתניהו, לוין, רוטמן, אם היה לכם שמץ של אחריות כלפי מדינת ישראל, או אפילו רק כלפי הבוחרים שלכם, הייתם מתמקדים בלטפל בבעיות הגדולות של האזרחים, ביוקר המחיה, בפשיעה הגוברת, באיום האיראני. אבל במקום זה אתם מתמקדים בלהסיר מעליכם כל פיקוח משפטי ולקחת לעצמכם כוח בלתי מוגבל. הפסדתם את הוועדה לבחירת שופטים, אז אתם רוצים לבטל את הוועדה. הפסדתם את לשכת עורכי הדין, אז אתם רוצים לבטל את הלשכה. מה תעשו שתפסידו בבחירות לכנסת? תבטלו את הבחירות? אנחנו בין המצרים. לקראת תשעה באב נשמע בקרוב הרבה על הסכנות שבשנאת חינם, אבל האמת כמעט שאין היום בישראל שנאת חינם. השנאה שמשתלטת על המדינה שלנו היא שנאה שנקנתה בהרבה מאוד כסף. איזה חינם? רק תחשבו כמה עולה להפעיל את ערוץ 14. אין לנו מה לחכות לתשעה באב ולחורבן הבית. הזמן לעצור את ממשלת נתניהו הוא עכשיו. אבל אי אפשר לעצור שנאה עם שנאה. אז במקום לשנוא, עלינו לקחת את כל מה שאנחנו מרגישים ולהפנות את זה למקום אחר, לכעס. מותר לכעוס גם על אנשים שאנחנו אוהבים. יש זמנים שבהם לכעוס זה נכון ולכעוס זה חשוב, כי כעס מניע לפעולה. מותר וצריך לכעוס על מה שממשלת נתניהו עושה למדינה שלנו ולחלום הישראלי. ואם ממשלת נתניהו לא תעצור, היא תלמד בימים הקרובים מה קורה כשאנחנו כועסים.
מאות האלפים שכאן בתל אביב ובכל רחבי ישראל מודיעים לך בנימין נתניהו ולכל חברי הממשלה שלך שאנחנו עדיין מעזים להאמין בחלום הישראלי, ושאם אתם תעבירו באופן חד צדדי ולו אחד מחוקי ההפיכה המשטרית שלכם, אז אנחנו נתנגד לכם בכל דרך לא אלימה שאנחנו מכירים. אנחנו לא נציית לכם יותר ולא נקבל יותר פקודות מכם, ואנחנו לא נשרת בצבא של דיקטטורה. מי שמסרבים לציית לדיקטטורה הם לא משתמטים, הם גיבורים. כאן אנחנו עומדים, איננו יכולים אחרת. הגעתם לקו האדום שלנו, שלא תעזו לעבור אותו. תעצרו את ההפיכה, או שאנחנו נעצור את המדינה.